כמו בכל דרשת בר מצווה או בת מצווה, אני מבקש לקחת את הרגע הזה ולהודות לסובבים אותנו. להודות לכם. נערים ונערות יקרים, חלקכם נפגעתם וחוויתם בגופכם את פגעי הטרור. אצלכם באופן מיוחד התודה היא גם לאבא, לאימא, שהיו איתכם ברגעים קשים והביאו איתכם עד היום ועד הלום, והביאו אתכם לאותו רגע נפלא שבו אתם מצטרפים כבוגרים לעם. חלקכם איבדתם אב או אם או בן משפחה יקר. זה הרגע לומר תודה לאבות או לאימהות שזכו להיות כאן איתנו ברגע הזה, ולזכור את אלה שליוו וימשיכו ללוות את חייכם ברוחם החזקה, הגיבורה, האהובה, גם כשגופם כבר איננו איתנו. יקרות ויקרים שלי, אני משוכנע שהזיכרון שלכם חי איתכם כל רגע. כל רגע וכל שנייה. וכי הם כאן איתנו, שותפים לשמחתכם ומבקשים שתשמחו בלב שלם גם אם הם כבר לא איתנו. אבל יש עד היום אנשים שנלחמים נגדנו, ולעיתים הם גורמים לנו כאב עצום, שאינו ניתן כמעט לריפוי. כל אחד ואחת מכם נושא את הצלקות של המלחמה הזו, המאבק של העם, העם בישראל, על ארצו ועל מולדתו. המלחמה הזו פגעה גם בילדות שלכם. האובדן הוא קשה, אבל הוא חלק ממלחמתנו, מלחמתנו על מדינתנו ועל הארץ הזו. אני רוצה לברך כל אחת ואחד מכם, שמעתה ואילך תדעו רק שמחה וטוב, ושהדרך שלכם תהיה קלה ורצופה אהבה. כי מגיע לכם כל הטוב שבעולם וקצת יותר. מזל טוב ממני ומכל עם ישראל. אנחנו אוהבים אתכם, כל אחת ואחד מכם באופן נפרד. אתם מאוד יקרים לליבנו. מזל טוב. תודה רבה. יחד עם אמא חלמתי איך זה ייראה. יכולתי לדמיין איזה שמלה אלבש, איך ייראו האורחים. חלמתי על המתנות שאקבל. זה היה הסוד שלי ושל אמא. אהבתי את השיחות תמיד אל תוך הלילה. גם שאבא היה בא וגוער בשתינו, שנלך כבר לישון. זה לא עזר לו. זה היה הסוד שלנו, שאהבנו כל כך. אז תמיד המשכנו והמשכנו. אמא תראה אותי גדלה ופורחת. היא תעמוד לצידי מרחוק ותתפלל עליי לפני כיסא הכבוד. אבל כאן, ביום-יום, היא חסרה לי כל כך. בחגיגת בת המצווה שלי, הרגשתי את אמא היטב, עומדת לצידי, בלתי נראית. נוכחת, נעלמת. נמצאת ונסתרת. דמותה הגדולה של אמי, שמלווה אותי כל הזמן, תעלה אותי מעלה-מעלה. ואני אפרח ואגדל, ויהיה לבד גאה לאמא דפנה שלי. באנו לכאן היום לשמוח יחד לרגל הגיהם לגיל מצוות. עכשיו אנחנו עומדים בפני עצמנו, בעלי חובות וזכויות. אנו מקבלים על עצמנו ועל מלכות שמיים, בשמחה. למרות הכל, כחפצי חיים אנחנו. בשם אחי ואחיותיי ובני ובנות המצווה, אני רוצה להודות על החיבוק החם שאנחנו זוכים לו כאן היום. תודה רבה. מאוד מרגשת, נועה. לאחר שמיעת הדברים המרגשים שנאמרו על ידי, אני כמו כל הנוכחים כאן בטקס, מלאי תפילה שתצליחו בדרך שתבחרו ותאמינו בעצמכם. הקהל מתבקש לשבת. אפשר תקרא לצדדים? הורים? או
מורים, טיפה הצידה בבקשה. ילדים, לכאן בבקשה, 3, 4.